בואו איתי להתארגן לעבודה של אמא שלי, שהיא עובדת בבית ספר כי יש שביתה. אז בואו נתחיל בלבוש 3, 2, 1. אוקיי, זה הלבוש המושלם. שנייה. זה המכנס, וזה אני אשים נעליים אחר כך. אז בואו נתחיל. גם זה סוג של עול, כי אתמול הייתי בפירת האדום בכפר סבא, ותקשיבו איזה מוזר. בכל מקום יש כאילו דברים של פארם. בפירת האדום יש פארם. אז כמובן שקניתי שם כל מיני דברים. אני אתחיל בזה, זה דורדורנט אלוברה, מלפפון אלוברה, ואני מכורה למלפפונים, אז אמרתי, חייבת שזה ריח פרש ומהמם של קרמה, אוקיי? ואני קניתי את הקרם הזה, קרם פנים הוא חדש, אני עוד לא יכולה להמליץ לכם עליו, פעם ראשונה שמשתמש בו, אבל קבלו קטע עוד שנייה. אגב, הוא מתאים לילדים. קוראים לחברה צעיר, אז כן. וקניתי לופר אפרסק. ואמא שלי כל מיני דברים, וקניתי שתי כאילו סבוני גוף ודברים לשיער. אתם רוצים שאני אעשה כאילו יעשה עול על זה? אוקיי, אז תכתבו בתגובות. עכשיו אני מתחילה כמובן בג'ל גבות. אני תמיד שמה ג'ל גבות לפני גם מוצרי הקרם וזה. זה הרבה יותר נוח והרבה יותר טוב. ככה הגבות מספיקות להתייבש בצורה שלהן ולא נהרסות תוך שניות. עכשיו אני שמה מי פנים של, שכחתי איך נותנים את החברה הזאת, אבל רגע, תצלמו מסך. יאללה, עכשיו אני נקה את הפנים ואני חייבת להזדרז. אמא שלי תמיד אמורה להיות בעבודה שלה ב7. ועכשיו 7:05. 7 דקות כזה. בימים האחרונים שאני באה איתה לבית ספר, כי יש שביתה אצלי, אז פשוט היא מאחרת ממש. היא מגיעה כזה ב7:45 והיא אמורה להגיע ב7. טוב, סיימתי עם המי פנים. עכשיו אני אשתמש בסרום. איך אני אוהבת את הסרום הזה. כאילו של אמא שלי, כאילו גם של אמא שלי. וכזה, בגלל שאין לי סרום, כאילו הוא נגמר, וגם הקרם פנים שלי נגמר, אז השתמשתי בשלה, ואז אתמול כזה קניתי קרם פנים חדש, אוקיי? לא ראיתי כל כך, אבל כן יש לי המלצה מחברה לסבון פנים שלהם, אבל לא קניתי אותו כי יש לי כבר סבון פנים בבית. עכשיו בואו נעבור לקרם חדש, אבל כבר נגמר לי הזמן, אז תעקבו לחלק 2, ביי.